חשוב שיהיה לכם קנדר, כל כך חשוב שיהיה לכם קנדר. אתם יודעים, מישהו כזה שאתם פוגשים לרגע ופתאום מגלים שהמנוול שדד מכם איזו אבן שישבה על הלב, או מסע שהכביד על הכתפיים, והוא רק כזה. זה היה חשוב לך, אז למה שמת על זה רק מנעול אחד של בדידות? הוא נפרץ ממש בקלות. זה כאילו התכוונת שאני אקח את זה, אבל אל חשש,